שלום וברוכים הבאים לשיעור השביעי של החלק הראשון. השיעור היום יעסוק בסל, שאנחנו הולכים להיות מנחי סל, אז זה שיעור מאוד מאוד חשוב. אני אגיד אם אני אזכיר שוב, אנחנו מדברים פה בעצם על הפירמידה, דיברנו על הקומה הזאת שהתעסקנו בה עד עכשיו, פרט לשיעור האחרון שקשורה בהיקשרות, התפתחות, יצירת מסגרת, ולמדנו שהוא שעבר על הנוירולוגיה בעצם של האינטליגנציה הרגשית, כלומר מה אנחנו מבינים על תפקוד המוח, על מה הסל בעצם מתבסס. אז השיעור הזה אנחנו ממש הולכים לדבר על סל. בשיעורים הבאים אנחנו נטפס במעלה הפירמידה, ובחלק השני אנחנו נעשה זום אין לסל וממש נלמד מערכי סל מובנים. אז מה שנעשה פה היום זה לא נלמד את המערכים האלה, כי שוב זה החלק השני, אלא רק נבין מה זה סל, מה זה למידה רגשית חברתית, מה זה אינטליגנציה רגשית, אינטליגנציה חברתית שהסל אמור לפתח, ועקרונות כלליים לאיך עושים את זה, ומה קיים היום, תוכניות שקיימות, והצלילה ממש לפרקטיקה תהיה בחלק השני. אוקיי. אז בואו נדבר קצת על סל. אז הרבה פעמים כשאנחנו מדברים על סל או על למידה רגשית חברתית, אז עולה איזשהו עניין של ילדים שיש להם קושי רגשי וחברתי, ואני רגע שם פה את הדבר הזה כי זה כאילו קצת בשוליים, אבל אני מוצא את זה מאוד מאוד חשוב לעשות את ההפרדה הזאת. אז קודם כל סל, ונדבר על זה הרבה, זה לא קשור רק לילדים עם קושי. אבל רגע בוא נדבר על אותם ילדים עם קושי רגשי או קושי חברתי. איך אנחנו יודעים שלמישהו יש קושי רגשי או חברתי? אז הרבה פעמים גם הוא יכול לבוא ולהגיד לנו, ואנחנו גם יכולים לראות. הבעיה שאנחנו לפעמים עושים טעות בין ילדים שיש להם קושי רגשי וחברתי, לבין ילדים שהם מופנמים. מה הכוונה מופנמים? גם מבוגרים ומופנמים, אנשים בעלי אופי מופנם. אז בואו רגע נעשה את ההבדלה בין קושי רגשי וחברתי למופנמות, וגם נגיד איך אנחנו יודעים, האם אנחנו רואים ילד או אגב אדם שזקוק לעזרה בתחום הזה, או שהוא פשוט מופנם. אז מה הכוונה במופנמות? אז יש איזשהו רצף של כמה אני כבן אדם מרגיש צורך להיות בחיכוך עם אנשים אחרים. אז גם אנשים מבוגרים, יש אנשים שהם מאוד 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 אוהבים חיכוך, ומזמינים אליהם הביתה, ואוהבים לארח וכזה, אוהבים בעבודה להיות עם אנשים, וצוחקים ומדברים, ובואו נעשה ככה, ואם יש ועדות כזה, אז אני אהיה בוועדה של זה, ובוועדה של זה, וכאילו מאוד אוהבים את הדברים האלה. ויש אנשים שוואלה, לא אוהבים, וכשהם, לא יודע, אוהבים את היום הולדת שלהם, לא להזמין מלא אנשים, אלא ללכת עם הבן בת זוג כזה לערב לבד, או לראות סדרה, או משהו כזה, וזה פשוט, הם לא, והם יותר פרטיים, ומרגישים לא בנוח, כשאנשים נכנסים למרחב שלהם, ואני נותן את הדוגמאות האלה של מבוגרים, כי בסוף כולנו מכירים אנשים כאלה, ומכירים אנשים כאלה, וכל אחד יכול לחשוב איפה הוא נמצא בתוך הסקלה הזאת, וככה זה גם ילדים. ויש ילדים שמאוד אוהבים, ילדים כולם, ונמצאים בזה, ויש כאלה שזה לא עושה להם כל כך טוב, הם צריכים את הלבד שלהם. לפעמים אנחנו נראה את הילדים האלה ונגיד, יש לו בעיה חברתית, יש לו בעיה רגשית, אבל זה פשוט עניין של האופי שלו, פה זה גם עניין אינדיבידואלי. אז איך אנחנו יודעים את ההבדל? אז קודם כל, הילדים או האנשים בכלל המופנמים, הם לא נמנעים לחלוטין מפעילות חברתית, או שפעילות חברתית זה לא דבר שלא עושה להם טוב. אז נגיד בהפסקה הוא משחק כדורגל בהפסקה אחת, אז באחת הוא כן, באחת הוא לא, יש טיול שנתי, הוא הולך, מעולדת, מזמינים אותו, שוב גם המבוגר, יש אירועים, וזה, הוא הולך, וגם כשהוא הולך הוא לא סובל, הוא נהנה, יש לו חברים, כיף לו עם האנשים האלה, אבל נגיד, תוך העניין, ניקח נגיד ילד, אז יש לו שני הפסקות גדולות, בהפסקה אחת הוא עם הילדים, בהפסקה השנייה הוא צריך רגע זמן עם עצמו, הוא יושב, הוא קורא ספר, אבל כשהוא יושב, הוא קורא נגיד את הספר של הארי פוטר, או משהו כזה, אנחנו גם רואים עליו, שהוא לא עושה את זה כאילו, והוא כזה מבואס ומסתכל, אנחנו רואים שהוא נהנה, הוא מתעניין בספר, הוא נהנה מהזמן לבד שלו, הוא מפתח את עצמו, הוא עם הדמיון של עצמו, הוא צריך את הזמן הזה שלו לבד. אז בעצם, במילים אחרות יש לנו בעצם שני מדדים. המדד הראשון זה מדד קצת אובייקטיבי, מדד אובייקטיבי, כלומר האם הוא כן משתתף, כלומר אם מישהו שלא מגיע לשום דבר חברתי ושום דבר הוא לא רוצה,
אז זה כן איזשהו ביטוי למשהו בעייתי, אבל אם מישהו שעושה קצת פחות, קצת זה, אוהב את הזמן לבד, אבל כן מגיע לטיול שנתי, כן מגיע לימי הולדת, כן יודע להיות בהפסקות, כן יודע להשתתף בשיעורים בקבוצה, אז אנחנו רואים שהוא כן משתתף, ומדד העושר, שגם בזמן שהוא משתתף, וגם בזמן שהוא לבד, אנחנו רואים שהוא בעניין, שהוא עושה, שהוא לא מבואס, וככה אנחנו יכולים להבדיל בין הילדים האלה, וזה הבדל מאוד חשוב, כי אנחנו לא רוצים להתייחס לילד מופנם כמו ילד עם בעיות, או אגב ילד שיש לו קושי כמו ילד טוב, הוא בסדר, הוא רק מופנם, הוא אוהב לבד. אז זה נורא חשוב לעשות את ההפרדה הזאת. זה לגבי זה. לגבי המשמעות של אינטליגנציה רגשית וחברתית, ולמה זה דבר כל כך גדול, דיברנו על זה כבר, אז אני רגע יסכם את זה יחסית מהר. אז קודם כל אינטליגנציה כמושג מורכב ממודעות ומיומנות, הרבה פעמים מדברים על פרשנות חברתית או על כישורים חברתיים, אז בעצם האינטליגנציה זה מושג שאומר גם המודעות שלי וגם הכלים שלי, המיומנות שלי לעשות שימוש במטרה, שימוש במודעות הזאת. מה, אני גם יודע, ואגב, אני יודע, גם יש לי פרשנות נכונה ויש לי ידע חברתי ורגשי, וגם יודע לעשות בו שימוש, אבל שימוש למה? שימוש לעמידה במטרות. חלק מהמודעות זה גם היכולת להציב לעצמי מטרות, אז בעצם זה מודעות ומיומנות. אפשר להגיד שחלק מהמיומנות זה גם להציב מטרות, זה גם וגם. אז האינטליגנציה היא באמת מעידה על יכולת של למידה, כלומר, מה זה אומר? שאני שיש אינטליגנציה חברתית, זאת אומרת שזה משהו שאפשר ללמוד, ממש כמו אינטליגנציה כמותית, אבל להבדיל מאינטליגנציה כמותית, מ-IQ, זה אגב האינטליגנציה היא שנקראת EIQ, אם אני לא טועה, emotional לפני זה, כי זה, הרי זה intelligence quantity, אז זה emotional intelligence quantity, אז להבדיל מהאינטליגנציה הכמותית, הכוונה ליכולת למידה, מבחינת מודעות ומיומנות לתכנים שקשורים להיבטים רגשיים וחברתיים, ולא לתכנים שקשורים לדברים של מדידה, כמו ב-IQ. ולהבדיל מהאינטליגנציה מהכמותית, מה-IQ, אנחנו יודעים שהיום ניתן על ידי אימון לחזק את האינטליגנציה הזאת. גם את ה-IQ אגב ניתן לשפר, אבל מאוד מאוד קשה ומעט מאוד, ולרוב ה-IQ נשאר קבוע לאורך השנים, והאינטליגנציה רגשית חד משמעית אפשר לשפר אותה, ונמצא שיש לאינטליגנציות האלה השפעה גדולה, כמו שדיברנו, בהיבטים רגשיים, חברתיים, אקדמיים, תעסוקתיים ובריאותיים. אז שוב אפשר למדוד את האינטליגנציה הזאת, יש מבחנים שעושים את זה, בגלל זה אנחנו יודעים שאפשר להשתפר בזה, בגלל זה אנחנו יודעים שיש תוכניות שעובדות ותוכניות שעובדות פחות, ואנחנו יודעים שיש להם את ההשפעה המאוד גדולה הזאת על המון היבטים בחיים, ובגלל זה אינטליגנציה רגשית וחברתית יחד עם יכולות למידה, אנחנו נדבר עליהם קצת בשיעור הבא, אם אני לא טועה, אם לא זה שיעור אחרי זה, אז נחשבים בעצם שניים מתוך הם נחשבים שלושת המיומנויות של המאה ה-21, רגשי, חברתי ויכולת למידה, ומדינות וארגונים מאוד מאוד דוחפים לקידום של סל, וזה מאוד פופולרי להגיד שאני עושה היום סל. יפה. אז אלה דברים אני חושב שאת רובם כבר דיברנו, ולמה זה כל כך חשוב. אז קצת עוד מילה אחרונה לפני שצוללים לתיאוריה, פרדוקס הכאב. אנחנו יודעים שניתן על ידי אימון לחזק היבטים חברתיים ורגשיים, אבל רגע אני מתעסק בחברתי, כי אנחנו יודעים שאנחנו נותנים לילד, דוחפים את הילד התנסויות חברתיות ומאמינים בו שהוא יכול לעשות את זה לבד, ולתת לו כלים ולא לעשות במקומו, ולהתמודד עם תסכול ועם קושי, אז אנחנו יודעים את זה, אבל מה הקטע? הקטע שמאוד מאוד כואב לנו לראות את זה, מהרבה סיבות שלא ניכנס אליהם עכשיו, פסיכולוגיות וזה, חלק משאירים, חלק יש השערות, יחסית קל לנו לראות את הילדים שלנו, בטח הילדים הפרטיים שלי, אבל גם את התלמידים שלי, מתמודדים עם קושי פיזי, לימודי או רגשי, ולתת להם תמיכה ולעשות את התהליך הזה של חשיפה ואימון וכל. אבל כשזה מגיע לתכנים רגשיים, חברתיים, מאוד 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 קשה. מאוד קשה לנו לראות את הילדים שלנו חווים דחייה, או חווים איזשהו סוג של קושי חברתי,
וזה דבר שמאוד קשה לנו לשלוח את הילדים לדבר הזה, ואנחנו חווים אותו כדבר נורא והיום, וכזה קופץ לנו לבוא ולהתערב, אבל זה פשוט עלינו, זה פשוט אנחנו. ילדים נגיד, למשל, אם רואים ילדים אפילו הולכים מכות, צריך להבין שאם מבוגרים ילכו מכות, אז יהיה נורא והיום, כאילו, אבל ילדים זה משהו שקורה בשגרה. אני אגיד אפילו יותר מזה, הפעולה הרי של אימון, בין אם זה של שריר או בין אם זה משהו חברתי רגשי, זה פעולה של קרעים ובנייה, ממש כמו שאני מרים משקולת, והשריר שלי לאט לאט נבנה. אז זה אותו דבר בחברתי ורגשי, זה קרעים ובנייה. עכשיו, אנחנו כמבוגרים, המוח שלנו כבר לא בנוי לזה, אנחנו כבר הרבה יותר קשה לנו לעשות את זה. איך זה בא לידי ביטוי? שאם אני רב עכשיו עם מישהו, נכנס לריב עם אדם מבוגר, יהיה לי מאוד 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 קשה לאחות את זה אחר כך. אני פחות יריב איתו, כי רכשתי מיומנויות חברתיות ורגשיות, ופתאום קונפליקטים, ומתמודדים בחברה, אז אני אמור להגיע לפחות קונפליקטים, אוקיי? אם אני עברתי את התהליכים האלה, יש כאלה שפחות, אבל אם הגעתי לקונפליקט, מאוד מאוד קשה לנו כמבוגרים להתפייס. לילדים זה בדיוק הפוך, הם מגיעים להמון ריבים, אבל האיחויים הם מאוד מהירים, והם בעצם, המוח שלהם בנוי לפעולה הזאת של הקרעים ואיחויים וקרעים ואיחויים, ולכן אנחנו לא צריכים לחשוש מלשים אותם בדבר הזה, כי הם ממש בנויים לכך, ולתת להם שוב תחילת מסוגלות וביטחון, שהם יצליחו את זה, ואחרי זה כלים, וזה בעצם הסדר. אז הייתי חייב להגיד על זה מילה. הגדרות לאינטליגנציה רגשית. אוקיי. אז אינטליגנציה רגשית זה דבר, כמו שאתם אומרים, חדש, בשנת 1990 התחילו להגדיר את זה לראשונה, יש כל מיני ביטויים יותר מוקדמים, אבל ממש להגיד, יש דבר כזה אינטליגנציה רגשית. אני אגיד שכל השיח הזה, שיש כל מיני סוגים של אינטליגנציות כבר היה קיים, אני פתאום ברח לי, פתאום אני כן אגיד את זה פה, כי זה כן מפורסם, אפילו אם תיקח לי רגע, כן, כי זה פשוט ברח לי. טוב, אז אני אופיע את זה, אנחנו נתייחס לזה אולי בהערות, אני אתייחס לפיתוחים של זה, ובדיוק איפה פיתחו את זה, אבל בגדול שמו כל מיני סוגים של אינטליגנציות, ושמו אותם כאחת מסוגי האינטליגנציות, אבל בעצם בשנות ה-90 אמרו לא, אינטליגנציה רגשית וחברתית זה לא עוד אחת מזה, זה דברים נורא נורא מהותיים, זה בנוי באמת על המוח המרגיש, כלומר זה משהו שהוא, והקשר שלו עם המוח חושב, וזה משהו ספציפי, והתחילו להגדיר את זה. אז שלושת ההגדרות המשמעותיות ביותר, זה קודם כל של סלבוי ומאייר, שזה אומר, אחד, יכולת לזהות את הרגשות שלנו ושל אחרים, יכולת להבדיל בין הרגשות ולהשתמש במידע כדי להנחות דרכי חשיבה ופעולה. זאת אומרת, שוב, מודעות ומיומנות, איך אני משתמש במידע הזה. אז אני יודע לזהות את הרגשות שלי ושל האחרים, אני יודע להבדיל בין רגש כזה ורגש אחר, ויודע גם להגיד מה כל רגש בא לאותת לי ומה הוא מסמן לי, ואני יודע להשתמש ברגש הזה, כלומר אני יכול גם לפרש בו, אני יכול גם להשתמש בו בשביל כל מיני מטרות שיש לי. אז זה באמת ההגדרה, אני חושב, מאוד בסיסית, מאוד פשוטה. ראובן ברון קרא לזה בעצם יכולת לא קוגניטיבית, או יכולות רכות קוראים לזה חלקם, הוא דיבר על 5 מרכיבים, אחד זה מרכיב תוך אישי, כלומר מרכיב שלי עם עצמי, שזה מודעות לעצמי וביטוי עצמי, בין אישי, כלומר מודעות חברתית וניהול מערכות יחסים, כלומר היכולת שלי להיות במערכת יחסים חברים, בני זוג וכדומה, אגב גם מערכות יחסים לא זיקתיות, כלומר מערכת יחסים עם הבוס שלי או משהו כזה, היכולת של לנהל מערכות יחסים, כי אני מבין גם את האופי של מערכת היחסים הזאת, ויסות רגשי, כלומר היכולת של לנהל את הרגשות שלי את עצמי, להסתגל, להשתנות, וגם מצב רוח ממוצע, כמו שדיברנו, זה נורא חשוב, המצב רוח הממוצע שאתה נמצא בו, בינם שכל מיני נמצא קצת בלחץ, או קצת בסטרס, קצת בדיכאון, או משהו קצת יותר חיובי, חווה את העולם באופן מאוד מאוד אחר. והאחרון, דניאל גולדמן, עם רב המחר, אינטליגנציה רגשית, שלו גם רב מחר, אינטליגנציה חברתית, אז הוא בעצם דיבר על 5 דברים, שזה להקשיר את הרגשות של עצמך, ניהול רגשות, עוררות של מוטיבציה פנימית, זיהוי רגשות אצל האחר וניהול מערכות יחסים. אנחנו רואים שבסופו של דבר זה די דומה, צריך להגיד שאינטליגנציה רגשית זה זיהוי רגשות של עצמי, להבין את המשמעויות שלהם, כאילו,
והמיומנות להציב מטרות ולעשות שימוש בידע הרגשי. סלבוי מאייר וראובן ברון באמת רואים את האינטליגנציה הרגשית והחברתית כדבר זהה, בגלל זה, אבל דניאל גולמן הפריד את זה ודיבר בעצם על אינטליגנציה חברתית, שהיא בעצם איזושהי קומה מעל האינטליגנציה הרגשית, ושוב, מודעות ומיומנות, אז כן, זה הובחן בשנות 90 לראשונה, לא חשוב, אז המודעות שהוא דיבר עליה, דניאל גולמן, זה בעצם אמפתיה ראשונית, כלומר היכולת של להרגיש אמפתיה ראשונית, כמו משהו אינסטינקטיבי, שאפילו ילדים קטנים יש אותה, כמו אפילו ילדים שלא פיתחו עדיין מערכות מוסר מורכבות, יכולים לבוא ולהרגיש אמפתיה, גם דבר אגב שקיים אצל בעלי חיים מסוימים, קשב, דייקנות אמפתית ותפיסה חברתית. דייקנות אמפתית זה כאילו להצליח להבין באמת מה האחר מרגיש, כלומר אני מסתכל על מישהו ואני מבין שהוא, נגיד שהוא כועס, או שהוא עצוב, או באיזה דרגה הוא כועס, או האם הוא כועס, מאוכזב, עצוב, מתוסכל, הדברים האלה מאוד משמעותיים, אנחנו נדבר על זה כשנדבר על מערכי סל, שמדברים ממש על תפקידים של רגשות. אגב, לימוד המערכים באמת יהיה משולב, יהיה חלק שאני אלמד אותו, אלמד מה זה אומר על הרגשות, ואז אנחנו נגיד איך אנחנו מלמדים את זה. ויש את המיומנות עצמה, לעשות בזה שימוש, לטובת מטרות שיש לי, שזה סנכרון, יצירת רושם וכדומה, והיא לא לגמרי מופרדת מהאינטליגנציה הרגשית. ריצ'רד דוידסון, חוקר המוח, אני חושב המפורסם ביותר, דיבר על זה שבסוף כל הרגשות הם חברתיים. נורא מעניין אגב, לתת פה אנקדוטה, שלמשל האריה, הרי אנחנו יודעים שכמו שאמרנו, ליונקים כמובן שיש מערכת רגשות מורכבת, בטח ליונקים ככה, שחיים מתקדמים נקרא לזה ככה, והאריה למשל, יש לו יותר הבעות פנים מלכל חתול אחר. הבעות הפנים שלו, וכנראה גם המנעד הרגשי שלו, הוא גבוה יותר מכל חתול אחר, וזה מהסיבה הפשוטה, שהוא החתול היחיד שגר בלהקה גדולה. ואז בגלל שהוא גר בלהקה גדולה, הוא צריך להעביר מסרים לחברי הלהקה שלו. והבעות פנים זה דבר מאוד חשוב. לעומת זאת חתולים אחרים שחיים לבד, או בקבוצות קטנות, רובם חיים לבד, הם לא צריכים להעביר כל כך הרבה מסרים חברתיים, או שהוא הטיגריס, או שהוא צד, או שהוא כאילו, לא יודע מה, מוצא טיגריסית וזה, אבל הוא לא צריך את זה, הוא לא צריך להראות, אני שמח, אני צריך עזרה, תתרחקו ממני, אני כזה מנסה להצטרף לקבוצה, הוא לא צריך את כל הדברים האלה, אבל האריה צריך, ובטח שאנחנו צריכים, שאנחנו כמובן עם עולם רגשי וחברתי מורכב, גם משל האריה, פשוט האריה זה מעניין לראות את זה ביחס למשפחת החתולים, כמה הדבר הזה משפיע. אז התפקיד של רגשות חברתי מחולק לשתיים, שייכות והתבדלות, שבאים לידי ביטוי במגוון של רגשות ועוצמה, שכל אחד מזה תפקיד משלו. וזאת אומרת, כלומר, אם אני רוצה להשתייך, או אם אני רוצה להתבדל מהסיטואציה החברתית, ובכלל נוירולוגית, אני לא אכנס לזה המון, אבל המון קשר לנוירוני מראה. נוירוני מראה זה בעצם הנוירונים שקולטים את הבן אדם ממול, ובעצם גורמים לי להרגיש, וגם בהבעות הפנים לעשות את מה שהוא עושה. קצת דבר מוזר, זה מביא להדבקה רגשית, וזה יכול להוביל לביזות, זה יכול להוביל גם לפיצוץ. מה זה הדבקה רגשית? שוב, בגלל העניין של נוירוני מראה, רגש הוא דבר שהוא מדבק. אם אני כועס, אז גם הצד שלי יכעס. אם אני יצחק, אבל השני יצחק. בגלל זה אגב, סטנדאפיסטים צוחקים הרבה בעצמם, מהבדיחות של עצמם, במופע שלהם, כי אם הם צוחקים, אז הצחוק ידביק את הקהל. בגלל זה היה את הדבר הזה של הצחוקים בזמנו, בשנות הסיטקומים בשנות ה-90. אבל ההדבקה הרגשית עובדת גם על ויסות, ויכולה גם לעבוד על נפיצות. אם תזכרו את הדוגמה שנתתי באחד השיעורים הראשונים, על ילד קטן שנפל, והוא עכשיו בוכה, אז האם אני צריך להקרין רוגע, וגיד אותו, לא קרה כלום, אתה יכול לחזור, אתה יכול לקום, והרוגע שלי ידביק אותו, או שהלחץ שלו ידביק אותי, ואני ארוץ וקרה, ואנחנו נהיה שנינו מאוד לחוצים. אז ההדבקה הרגשית היא גם חלק מאוד, אז בעצם הניצחון בהדבקה הרגשית, מי ידביק את מי, דבר מאוד מאוד חשוב באינטליגנציה רגשית.
עכשיו בוא נדבר על סל. בעצם סל זה הכלי. אם פיתוח אינטליגנציה רגשית ופיתוח אינטליגנציה חברתית, אלה המטרות שלנו, מכל הסיבות שלנו, והסל זה הדרך, זה הכלי, זה למידה רגשית חברתית, אוקיי? אז המכון גם הוקם ב-94, המון בשנות ה-90, כמו שאתם רואים, במטרה לחקור ולקדם את התחום הזה שנקרא סל, ובעצם זה הוקם על ידי מחנכים, כל מיני התאחדו במכון פצ'ר, אמרו תראו שם תחום כזה שנקרא סלע, אנחנו צריכים לקדם אותו בהמון רמות, גם ברמת להגיע לילדים עם שיעורים, כמו שאני עושה בתוכנית של אישו, שאני מגיע ופוגש ילדים, אבל גם ברמות אחרות, רמות רחבות יותר, כלומר בללמד בתי ספר, בלהשפיע על קהילות, להשפיע על רשויות, ולקדם אפילו חקיקה שמטיבה סל, והם התחילו בעצם להקים ארגון, שזה בעצם המטרה שלו, שבעצם נקודות המוצא שלו מאוד פשוטות, האינטליגנציה החברתית והרגשית תורמת בהרבה מאוד דברים לאדם האישי ולחברה בכלל, וניתן לשפר אותה. אז אם זה ככה, מעולה, אז זה בעצם המטרה, והם הגדירו 5 מיומנויות שהם רוצים לפתח, אוקיי? והם פירטו אותם. אז דבר ראשון, וזה שוב, זה הכל מאחד את מה שדיברנו עליו, של מה זה אינטליגנציה רגשית ומה זה אינטליגנציה חברתית. אז זה מודעות עצמית שמורכבת מזיהוי רגשות, תפיסת העצמי, זיהוי חוזקות, ערכים, צרכים, יעילות עצמית ורוחניות. אני לא אכנס פה למה כל אחד אומר, אפשר להעמיק, זה גם יהיה בדף ההשערה, באתר של קאסל, סליחה, באתר של קאסל, כן, קאסל כתוב לי בלוגו, לא מניפה זה כתוב, כן. אז מודעות חברתית, שזה פרספקטיבה על מצבם של אחרים, אמפתיה, כבוד לאחר, הערכה לגיוון והטרוגניות, ניהול עצמי, שליטה בדחפים, ויסות, מוטיבציה, משמעת, הצבת יעדים, מטרות וכישורי התארגנות, כלומר יכול לנהל את עצמי, וקבלת החלטות אחראיות, זיהוי בעיות, ניתוח מצבים, פתרון בעיות ואחריות אישית. ואלה בעצם הדברים שאנחנו רוצים לפתח. אנחנו נראה עוד מעט תוכניות של סל, אנחנו נראה שתוכניות שונות בוחרות להתמקד בדברים שונים, וזה הכל, להגיד אני עושה הכל, אז זה קצת עניין, אבל או למשל, או בשיעור ספציפי, אוקיי, אז אני רוצה להגיד, אוקיי, אני עכשיו עובד על שיעור שעוסק בזיהוי רגשות, שזה תת סעיף במודעות עצמית, או אני עושה שיעור על קבלת החלטות, או על פתרון בעיות, אוקיי, שזה תת סעיף. אז גם אם זה תוכנית אומרת, אוקיי, אני מתמקד בדברים ספציפיים, או שיעור, או מערך, כמו שנלמד, שאומרים, אוקיי, איפה אני מתמקד? אני כבר אומר שנורא חשוב, כשאני מגיע לסלע, סלע אהבתי מטיפול, הוא לא דינמי, אני כמורה, אנחנו מדבר על זה, מגיע עם תכנים, אז אלה בגדול התכנים שאנחנו מגיעים איתם, אנחנו צריכים לבוא ולעשות את זה, בטח ובטח מי שרוצה לשווק תוכנית סל בשוק הפרטי, או בשוק, ועל אחת כמה וכמה בבתי ספר, או מסגרות, ואז הוא צריך ממש לבוא ולהסתמך על הדברים האלה. אז מודל לשימוש באינטליגנציה רגשית וחברתית, אז מה זה המודל? בואו גם נסביר את זה. נתקלתי בסיטואציה חברתית ויש מסרים רגשיים, אוקיי? למשל, שחקתי כדורגל, הפקעתי גול ומישהו שלידי אמר לי, זה לא גול, היה פאול לפני, אוקיי? יש פה איזושהי סיטואציה עם מסר חברתי ורגשי, כי הוא לא אמר לי את זה כמו רובוט, הוא אמר את זה עם איזשהו סאב-קונטקסט, כאילו יכול להיות שזה ילד שאני כל הזמן רב איתו או משהו כזה. אז קודם כל הפרשנות של הסיטואציה החברתית עם המסר הרגשי, אגב אני אחזור על הדוגמה הזאת הרבה פעמים, כי זו דוגמה מאוד שכיחה, ובייחוד כשנדבר על פתרון קונפליקטים. אז א', הפרשנות, אוקיי, מה הפרשנות? מה אתה מבין שהמסר החברתי והרגשי שקיבלת? אפשר לבוא ולשאול. אנחנו עושים את זה הרבה פעמים בשיעורים, שאנחנו פשוט נותנים, הנה כמו עכשיו, נתתי דוגמה, מה אתה חושב שהסיטואציה, כלומר, משתמשים במילים של הילדים שזה מתאים, אבל למה אתה חושב שהוא עשה את זה, מה המסר שלו, איך הוא מרגיש כלפיך, כן, כזה. ואז הוראות רגשית מתאימה, איזה רגש מתאים, וגם באיזה עוצמה לסיטואציה הזאת, האם זה הגיוני למשל לכעוס ברמה 10 כזה ולפוצץ? כנראה שלא, האם זה הגיוני לשמוח? אני לא נראה לי. אז שוב לשאול, אנחנו רוצים רגע לראות. מה הפרשנות לסיטואציה? בוא תפרש את הסיטואציה, לא תמיד צריך. הרבה פעמים בדברים באינטליגנציה רגשית קוראים מאוד מאוד מהר ומאוד אינטואטיבית, ודווקא אנחנו רוצים לאמן את השריר האינטואטיבי,
אבל אפשר לעשות פעולה קוגניטיבית של להגיד, אוקיי, מה אתה חושב על הסיטואציה הזאת? למה לדעתך הוא עשה את זה? כן, כזה. לקבוע מטרה רגשית וחברתית ביחס לסיטואציה. מה המטרה שלי? כשילד עכשיו אומר לי שלא הפקדתי גול, מה המטרה שלי? המטרה שלי זה להתעקש איתו שיהיה גול, המטרה שלי זה להמשיך לשחק, המטרה שלי זה קבוצה שתנצח, המטרה שלי זה ליהנות. מה המטרה שלך בכלל מהסיטואציה הזאת? ואז להתאים את הרגש הראשוני ואת התגובה בהמשך למטרה. כלומר, אם המטרה שלי להמשיך לשחק, אז אולי אני לא צריך לכעוס עליו ברמה 8, אוקיי? אולי אני צריך רגע ללמוד להרגיע את עצמי, ואז לייצר תגובה חברתית מותאמת, להגיד, אוקיי, אז אם אני חייב להתייחס לו ברמה 10, 3, איך נכון להגיד את זה, אוקיי? או מה התגובה. ואם אני מכיר מודלים כמו פתרון קונפליקטים, אני יכול להכניס את הכלים האלה. עכשיו, התהליך הזה של לראות סיטואציה, להיות מודע לרגשות האוטומטיים שעולים, לקבוע כלפי המטרה, להתאים את הרגשות ואת ההתנהגות שלי בהתאם למטרה, כי לפעמים מאוד פעמים הרגש הבסיסי שלנו והתגובה שהוא דוחף אותנו לעשות, פוגעים במטרה שלנו, אוקיי? אז לעשות את ההתאמה הזאת, אז זה בעצם, ככה נראה בעצם, נראה פעולה של אינטליגנציה רגשית וחברתית, מה שנקרא בשטח. אנשים שמוכשרים מהבחינה הזאת, או שהם טובים בזה, אז אין יותר מדי מה להעלות כלומר, הם עושים את זה באוטומטית, נכון? אין מה יותר מדי להעלות את המודל הזה למודע ולחפור עליו. אנחנו נדבר על זה גם במערכים, מה שעובר בקלות, לפי זאת שיעור אחד ולעבור הלאה. אבל מי שקשה לו עם זה, אז כן, צריך להעלות את זה למודע, וזה יהיה מסורבל, וזה יהיה קטוע. ואגב, למה זה יהיה מסורבל וקטוע? בגלל שהדברים האלה אמורים לקרות נורא מהר, מבוסס אינטליגנציה רגשית, שזה מבוסס המוח המרגיש, שזה אומר מהר, פרשנות, הבנה מהירה של הסיטואציה, בלי לחשוב. פשוט המוח המרגיש מבין את הסיטואציה, ומבין איך הוא צריך לפעול, והוא יודע לעשות את זה, לא צריך לשבת ולחפור עם עצמי. אבל אם אני לא טוב בזה, והאינסטינקטים שלי לא טובים, אז אני כן צריך לבוא ולחשוב עם זה. אני אתן רגע דימוי, וזה יראה קצת קלאמזי בהתחלה, אבל עם הזמן זה יראה יותר טוב, ואני אתן רגע דימוי, אני מאמן אמנות לחימה, ואני תמיד אומר למתאמנים שלי שהאמנות לחימה היא לפעול נגד האינסטינקט, כי אם אני בקרב אגרוף, אוקיי, אז האינסטינקט שבן אדם שהוא מקבל אגרוף, זה לעצום עיניים, זה להגן על עצמו, זה ללכת אחורה, להתרחק, ואנחנו בתור אנשים של אמנות לחימה, קודם כל, לפני שלומדים טכניקות ודברים כאלה, צריכים ללמוד איך להתגבר על האינסטינקט ולשמור עליהם פתוחות, ולהיות רגועים, כמובן, אני מקבל אגרוף, אז האינסטינקט שלי זה להילחץ, או אגב להתעצבן, אבל פה אני צריך לעצור, להיות רגוע, דווקא להתחמק מהמכה, להגן, לחשוב איך המכה הזאת אני יכול לעשות עליה מכת נגד, כלומר, והדבר הזה בהתחלה הוא מאוד מאוד קלאמזי, והרבה פעמים גם אני על עצמי בתהליך של האימון אמנות לחימה, וגם ראיתי הרבה אנשיכם, מתוסכלים מעצמם שמגיבים רגשית לא כמו שהם היו רוצים להגיב, ושהם נלחצים, ואז האינסטינקט שלהם לא נכון, אותו דבר פה, מישהו שהוא לא מיומן בזה, הוא צריך להתחיל להתאמן בזה, צריך להציף את הדברים האלה למודע, להתנסות בהם ולאט לאט להשתפר. באופן כללי אנחנו מחלקים את הילדים לשלוש קבוצות, יש קבוצה שנקרא לזה הרוב, ואז זה בעצם גישה באמת אקולוגית, מעבירים שיעור 1, 2 בנושא, שוב כולם מרוויחים קצת מלהכיר שמות של רגשות, להכיר מטרות של רגשות, להכיר מודל של פתרון קונפליקטים, כולם מרוויחים מהדבר הזה, כי שוב זה דברים התפתחותיים שנתקלים איתם, אבל לא להתעסק בזה המון, יש כאלה שכן רגע צריך אולי לקחת אותם לקבוצה קטנה, להעביר אותם סשן של 5-4 מפגשים, לחדד איתם את הדברים, כאילו לעשות איזושהי פעולה כזאת, ויש כאלה שממש צריכים קבוצה קבועה, צריכים טיפול קבוע, וזה בעצם, וכל מסגרת נרצה כאילו להגיד, מי הילדים האלה, נגיד אם אני בא לכיתה ואני מייעץ, נגיד מי הילדים שאתה מחנכת, מי הילדים שנכנסים לפה, מי לפה, ואז לפי זה לבנות את התוכנית הכיתתית. אז איך עושים סל בצורה מובנית? ממש בקצרה, אני אגיד איך עושים את זה, אני לא אגיד מה, אני לא נכנס לתוכן, שוב, זה התוכן עצמו הוא חלק השני, אז העקרונות לימוד של סל, אז הגישה המניעתית, לא מתמקדים בגורמים המאתגרים, אלא אם יש משהו ספציפי באוכלוסייה, אלא מתמקדים בדברים התפתחותיים, כלליים, דיברנו על החשוב של התפתחות, מכירים את האתגרים ההתפתחותיים, אם יש אתגר ספציפי שקשור
חברה שהם נמצאים בו, אז גם יכולים להתעסק בו. הלמידה היא פשוט דרך הוראה, כלומר לימוד של למשל פתרון קונפליקטים, למשל ניהול שיטה להרגעה עצמית, אנחנו מתאמנים עם זה, מקבלים משוב, אנחנו מלמדים מהתחלה מרחוק ואז מקרוב, זאת אומרת שכשאני מלמד למשל פתרון קונפליקטים, אני לא אשאל את הילדים קודם כל, בוא תספר לי על הריב שהיה לך בהפסקה עם החבר, אלא בהתחלה אני אספר להם אולי איזשהו סיפור על ילדים במקום אחר, או שהוא אגדי שרבו וזה, ואז אני אשאל אותם על הסיפור, ונפיק תובנות מהסיפור הזה, ואז אולי אחרי זה נתקרב לאט נספר לי ילדים בישראל, שהיו בבית ספר אחר, או בבית ספר שלהם לפני הרבה שנים, ולאט לאט נקרב את זה להם עד שהם יגיעו את זה, עד שנביא את זה אליהם, כי אנחנו רוצים, כי אם ישר נשאל אותם על הקונפליקט האחרון שהיה להם, אז פתאום הרגשות ישר יעלו, ולא נוכל לנהל על זה שיחה, וכל אחד מגיע מהפוזיציה, וכל אחד יש לו מטרות אחרות, אז רגע אנחנו רוצים להסתכל רחוק, בכל מערך שתעסק בו, ולאט לאט להתקרב. זה אגב נושא, זה מאוד חשוב להבין את זה. הדגש שלנו כמובן, לפני שנכנסים לסל, היא קשרות בטוחה ויצירת מסגרת, ושהלימוד המיומנויות קשור להתפתחות, בלי שלושת הדברים האלה, הסל פשוט לא יעבוד. אל תנסו לעשות סל, אם יש לכם בעיות התנהגות בכיתה, כאילו שלא מאפשרות לכם להעביר שיעור, לא צריך שהכל יהיה כאילו שום דבר, אבל לא ברמה הזאת, ואל תנסו להעביר אם אין לכם קשר טוב עם הילדים, או שהתכנים לא קשורים לגיל. אין לי מה להביא תכנים של בני נוער, של יצירת זהות, לילדים בגן, אוקיי, אני אהיה כאילו רגע קיצוני. אגב, הרבה פעמים טעות שעושים, זה כי אמרנו שילדים בגן הם מאוד סקרנים ומחפשים ומגלים את העולם, אז הרבה פעמים הורים באים לבית הספר בטענות שהוא הרס הסקרנות של הילד, ילד סקרן, הוא הסתכל, הוא שאל שאלות, הוא רוצה לדעת על העולם ועל החלל ועל הדינוזאור, פתאום לא אכפת לו כלום, אז זה לא בית הספר שהרס לו את הסקרנות, זה התפתחות, זה שלב של סקרנות וזה שלב של התעסקות בחברה, ובלהיות כמו כולם, אז סתם איזשהו דגש לדבר הזה. אגב, כן אפשר לעשות תוכנית סל שמיועדת ליסודי, שמעודדת את הסקרנות הזאת לטבע והכל, זה לא אומר שלא, אבל זה תוכנית ספציפית שמודעת לעצמה ומה היא עושה, וזה יכול דבר נהדר. אז אנחנו משתמשים בסקירה של צרכים ומדידה, אנחנו צריכים למדוד את עצמנו כתוכנית, להבין מה הצרכים של בית ספר, לבנות מטרות מסודרות ולמדוד אותם, והתפיסה גם היא אקולוגית, כלומר אנחנו נרצה גם להשפיע לא רק במסגרת התוכנית שלנו, אלא ליצור קשר עם ההורים, ליצור קשר עם בית הספר וכל מיני דברים מהסוג הזה, שוב דברים שנתעסק בהם בחלק השני, איך אנחנו בדיוק עושים את זה, בלי שזה ידרוש מאיתנו מאמץ מטורף, כי זה בקלות יכול. שלבים בהטמעה של סל, אז באמת, כלומר, כשאני בא נגיד לעשות תוכנית סל, אז איך אני מתחיל? אז אני מתחיל למפות צרכים, שיחות עם מורים, תצפיות, הערכה של הילדים את עצמם, אני נותן גם לילדים, עכשיו איפה הקשיים שלהם, אנחנו יוצרים קשר בין אישי, אמפתי, בין המנחה לבין כל משתתף ומשתתף, ויוצרים אווירה טובה, סובלנית שמעודדת למידה בין המשתתפים, וזה לא כתוב פה, ואני מייצר כמובן את הכללים הראשונים של המסגרת. זה לא כתוב פה, כי לפעמים זה חלק מהתכנים, שאני קורא לזה מערך בעצם, שאני אלמד אותו על המערך בעצם של יצירת מסגרת, אבל שוב, זה תנאי לזה. כל תוכן שאני בוחר, ועוד ניתן דוגמאות לתכנים של סל, למשל ויסות רגשי נניח, אני עושה אותו ב6 שלבים, ה6 שלבים האלה יכולים להיות בשיעור אחד, ויכולים להיות בעצם בכמה שיעורים ומערכים, זה תלוי בהתקדמות של הקבוצה. אבל קודם כל אנחנו נרצה ללמד, ואגב שוב אני מזכיר, הכל מבוסס אחרי שיש לנו את הקשר הטוב איתם, ואחרי שיש לנו מסגרת וכל הדברים האלה, אז אנחנו נלמד אותם, ניתן הוראה, למשל אנחנו נסביר מה זה ויסות רגשי, נלמד כלי מה זה יתנהל, נגיד ניתן כלי להירגעות, ואז נעשה איזושהי התנסות קטנה מובנית בכלי, ואז התנסות דינמית, מה זה אומר דינמי, בתוך משחק חופשי, למשל לימד המודל לפתרון קונפליקטים, נתתי למשחק כדורגל, ובאופן דינמי חופשי נוצר קונפליקט, ונוכל רגע עצרו, תראו, בואו ננסה להשתמש, יש פה קונפליקט, בואו ננסה להשתמש במודל, אחרי שלימדתי והתנסינו, אני שם איזשהו עזר, יש לנו עזרים באישו שאנחנו יכולים לשים אותם על הלוח, ואז בעצם גם אחרי שסיימתי את המערך, אני יכול להגיד, הנה אתם זוכרים, המודל הזה עדיין קיים, המודל הזה בגדול קיים גם כעזר, הוא גם קיים במחברות של אישו, אנחנו נעשה שיעור בחלק השני
על כל התחום הזה של הזרים שיש לנו בתוכנית. אנחנו כן נרצה לתת שיעורי בית, כדי להתנסות בכלי שלמדנו לא רק בבית אלא בהצלחה. אם נתתי שיעורי בית בשיעור אחד הזה שלאחריו מתחיל בוא נדבר על השיעורי בית, איך השיעורי בית עבדו, ולפעמים אנחנו גם נעשה הצגה או תיווך, בעיקר ככה שסיכמנו נושא, אז נרצה רגע לבוא לכיתה, לבוא להורים ולעשות איזשהו תצוגה של הדבר הזה. זה דבר מאוד מאוד חשוב. דיברנו על החשיבות הזאת של להציג למידה. אז אלה 6 שלבים בעצם שאני מטמיע נושא, לא חשוב איזה נושא בחרתי, אני ארצה שהוא יעבור את כל השלבים האלה. דוגמאות לתכנים, למערכים, אז למשל דברים על עצמי, להכיר את עצמי, נקודות החוזק שלי, החולשה שלי, איפה אני רוצה להשתפר, תכנים ששובים בוא נלמד על סוגי רגשות, כמו מאפיינים, תפקידים, עוצמות, איזה דרכים יש להכרה של ביטוי רגשות, גם איך אני מבטא רגשות, ואיך האחר מבטא רגשות, האם אני מזהה, יש לי גם מערך על זיהוי רגשות של נושא אחר, ויסות רגשי, משמעות של אחריות אישית וחברתית, הצבת מטרות, גיוס מוטיבציה, אני כחלק מקבוצה, התמודדות קונפליקטים, אסרטיביות, אבל יש המון נושאים אחרים, שכל נושא כזה אנחנו נצטרך להעביר את כל 6 השלבים בו, ובגלל זה לא יהיה שיעור, זה יהיה מערך, והחלק השני נלמד מערך העיסה. וכמובן בשימוש בספורט, כמתודה מרכזית. קצת אמרתי על הכדורגל למשל. אז תוכניות צל שהן קיימות, אז אני לא שם את זה פה, אפשר להיכנס לזה יותר מאוחר, להסתכל על זה. אלה תוכניות, זה ספר שהוא קצת ישן, אני לא זוכר את השנה, אני מצטער, 2010, אלה בגלל תוכניות צל, והתוכניות האלה עדיין קיימות, אפשר להיכנס לאתרים שלהם, ומה שרואים, שכל התוכניות האלה, יש להם מטרות שונות, כולם תוכניות צל, אבל המטרות שלהם שונות, אז יש 2 דפים כאלה. המטרות שלהם הם שונות אחת מהשנייה, הגילאים שלהם הם שונים, והמרכיבים וההדרכות והאסטרטגיות הם שונות, כי זה שונה אם אני עכשיו בונה מערך או מתייחס לפתרון קונפליקטים, לבין אם אני מתייחס לזיהוי וביטוי רגשות. אוקיי? יכול להיות שאני אעשה רק אז התוכניות האלה הן תוכניות שונות. כל התוכניות האלה אגב תוכניות שעברו מחקר ובדיקה גם פנימי וגם חיצוני ונמצאו יעילות, ואני מזמין אתכם להסתכל על נגיד מיינדאפ מאוד מפורסם, פאס מאוד מפורסם, בואו נמצא פה עוד משהו מפורסם, סקנד סטפ מאוד מפורסם, והם עברו גם המון שינויים אגב בשנים האחרונות, כלומר זה קצת ישן, יש דברים חדשים בסל, יש למשל המיינדפולנס נכנס מאוד חזק היום בסל, אז אני מזמין אתכם להיכנס לאתרים, אני אשים אותם גם אולי בהשערה, ואם לא אז פשוט תכתבו את זה בגוגל, ומזמין אתכם להסתכל על התוכניות האלה. בכל מקרה, אני מצרף לכם בטוח את האתר של קאסל בהשערה, ושם באמת רואים המון מבחנים ומחקרים על תוכניות. כי זה מין ארגון גג כזה שבודק. אז לסיכום, למידה רגשית וחברתית היא תהליך של למידת תכנים רגשיים וחברתיים בצורה מובנית, ואני אגיד גם שמגיעה מהמנחה, המנחה בוחר במה לעסוק, הלמידה צריכה להכיל למידה קוגניטיבית, חוויה, קבלת משוב ועיבוד, נורא חשוב, אנחנו נדבר ממש קצת על פדגוגיה כמובן, אבל חשוב שהלמידה תהיה מעניינת וכיפית ולא רגע כמו שיעור, רוב מי שעובד פה איש ספורט, אז מבינים את זה, בגלל זה סל דרך ספורט וכזה, אבל זה לא חייב להיות ספורט, זה גם כל דברים אחרים, אבל הלמידה צריכה להיות חווייתית, היא צריכה להיות מסוגלים לתת בה משוב ולאבד אותו, התכנים מועברים נבחרים על ידי המנחה מראש, כן, כמו שאמרתי, בסדר, מתוך מחשבה לצרכים ההתפתחותיים הכלליים והספציפיים של קבוצת היעד, ועל מנת שהלמידה תהיה אפקטיבית, יש לחשוב, כתיב, כיצד מחברים כמה שיותר חלקים מהעולם של הילד או מהעולם של התלמידים, אם זה כמה, לתהליך הלמידה, בעיקר הורים, מורים והחברים שלהם, חברים מהחברים המשמעותיים שלהם, למשל ביסודי כיתת האם, בני נוער, זאת הקבוצת שייכות, קבוצת זהות משותפת, ודגש חשוב ליצור המשכיות ללמידה דרך כלים ושפה שממשיכים אחרי שהתוכנית או המערך מסתיימים. כלומר, אנחנו לא רוצים ללמד מערך, נגיד פתרון קונפליקטים, לעבור להבעת רגשות, לעבור לוויסות רגשי, לעבור אני לא יודע מה, ואז מי זכר בכלל מה עשינו בפתרון קונפליקטים. זה חשוב איזשהו מערך קבוע, איזושהי שפה שממשיכים להשתמש בה
גם אחרי שהמערך נגמר. אז זהו, סיימנו, אני מקווה שלמדתם יותר על סל. מזמין אתכם מאוד דרך דפי העשרה, בעיקר דרך קאסל. אני אחפש גם דברים בעברית לשים שם. הקורס הזה הוא כל הזמן מתעדכן, אז כל הזמן דפי העשרה, כל הזמן יתעדכנו. וללמוד יותר על הנושא הזה, כמובן לקבל ליווי וייעוץ. ודבר אחרון, איך אנחנו מעבירים את המערכים האלה על כל הדברים שדיברתי ודברים אחרים, בפרק הבא, בחלק הבא של הקורס, אבל בשיעורים הבאים אנחנו עוזבים את הסל ועוברים, ממשיכים הלאה בפירמידה. אז תודה שצפיתם ונתראה בשיעור.